את המרכז, אורות ישראל פגז. אז בואו להכיר את התקן של העיר, שירות משמעותי, גרעין בו משפחתי, יש אווירה, המון תקציב של העיריות. יוצאת מהדירה, מונית זה בשגרה, שיעורים על יהדות אני מעבירה. במרכז עובדים שיעורים הערכים, אחי וזהות, זה אחלה של שירות. כולנו פה נהנות עד השמיים, וגם אוכלות פה צהריים, האוכל פה שווה לי מדי. בואי תירשמי לסיירת באילת, אורות ישראל, אותי חרתי שבאת, מעבירות שיעורים, מתחברות לתלמידים. הרכזות ממש מטורפות, ואותנו הן תמיד מפנקות, סיגושים ופעילויות. אחי בתיכון משפיעות המון, זהות מציגות ואת הנשמה נותנות, במדרשה לומדות מתמלות מעמיקות, שומיסטית יקרה, למה את מחכה? כולנו פה נהנות עד השמיים, וגם אוכלות פה צהריים, האוכל פה שווה לי מדי. בואי תירשמי לסיירת באילת, אורות ישראל, אותי חרתי שבאת, מעבירות שיעורים, מתחברות לתלמידים. הרכזות ממש מטורפות, ואותנו הן תמיד מפנקות, סיגושים ופעילויות. אם מתפתלים לך שיעורים תלכי לים, הרים קניות ושנורקלים יש פה גם. תראי לאווירה, שווה את הנסיעה, אז יאללה ניפגש, המורה פה תתרגש. כולנו פה נהנות עד השמיים, וגם אוכלות פה צהריים, האוכל פה שווה לי מדי. בואי תירשמי לסיירת באילת, אורות ישראל, אותי חרתי שבאת, מעבירות שיעורים, מתחברות לתלמידים. הרכזות ממש מטורפות, ואותנו תמיד לפחות, סיגושים